כן, טבלה מעניינת, על משל עם, שכבר קריאה ראשונה אישרו אותו, מן בנט מאוד פעיל בו, מאוד רוצה בו. בכל זאת, מה שרואים פה זה מאוד מעניין, רואים פה את מה שחזל אומרים, מסכת סנהדרין, אחד מסימנים לפני ביאת המשיח. וכן, מה הם אומרים לנו? פני הדור, פני הדור, כפני ככלב, כמובן שמשפט אחד זה לא יכול לבוא, הרבה אותיות, יכול להיות, זו הפגישה הכי טובה. התורה של פני הדור ככלב. וההסבר הידוע שמובא, שכמו שהכלב שמנהיג לכאורה את האדון שלו, הוא תמיד בראש, אבל את הכיוון לוקח מהאדון, לפי מהלך האדון, כך הוא זז. אותו דבר בתקופה לפני ביאת המשיח, המנהיגים להם את האופי החזק שלהם, את הכוח העצמי, להחליט, וכמובן יעשו את כל מה שהעם רוצה, שזה האדון שלו, כן, העם, נקרא דמוקרטיה, שלטון העם, הם קובעים, כמובן שזה נגד התורה, שיש מצוות, יש רבנים, יש תורה, וכאן צריך ללכת. בכל זאת, פני הדור כפני כלב, אחד מהסימנים של התקופה, שהמנהיגים הולכים אחרי מי שנותן להם את הכיוון, האדון שלהם, הנה בנתניהו מופיע פה, בלא לספק, נתניהו, האדון שלו זה אובמה, קרי, האיחוד האירופי, הם אומרים לו מה לעשות ואיך לעשות, אם כן, לא פלא שמופיע גם נתניהו פה, עם המשל כמובן. והמעניין ביותר, שבאמת התורה אומרת לנו, לגבי הארץ, לסוג או לא לסוג, נסיגה או לא נסיגה, שרוצים שהעם יחליט. הארץ אשר השם אלוקי נותן לך לרשתה ואישה טובה. כדי לזכות בארץ, השם נותן לנו, וכפי שממשיך הפסוק אומר, שתשמור את החוקים והמשפטים, ואז יהיה לו, יהיה לך את הארץ. ולצרינו, מסב של היום, בהתברך בלבוא, אנשים אומרים, שלום יהיה לי, שיהיה שלום, כי בשירות הלבי אלך, אני אלך בדרך הרצונות שלי, אני אעשה מה שאני רוצה, איך שאומרים היום. כן, יש כאלה היום שאומרים שכדי לתת את הכותל לערבים, את אפילו את כל העיר העתיקה, העיקר שדיזינגוף יהיה לנו, נוכל ליהנות ולעשות כל מה שאנחנו רוצים, בשירות ליבי אלך. כן, כמובן שמצב כזה רק בצרות. בכל זאת, הנה גם בנט מופיע, שהוא אחד מה, באמת, היוזמים של משאל העם. גם כנראה שהשנה הזאת נתברך בהרבה משאלי עם מצב שניים ג' וגם משאל מופיע פה. החשוב ביותר זה שזה מופיע בתורה, והתורה אומרת לנו שרק אם תלך בדרך התורה, לא כפי שהכלב מסתכל מה רוצה אדון, מה רוצה העם, דמוקרטיה, שלטון העם, דבר כזה רק להביא לאסונות. וגם תכונה מעניינת של הכלב, איך אומר הפסוק, כסיל שב על כסילו, כמו הכלב ששב על ה... כן, הוא אוהב לאכול הרבה, לכן הוא מקיא, כדי שיהיה לו עוד פעם אפשרות לאכול עוד, לא למד מהניסיון בפעם הקודמת, חוזר על אותו דבר, ככה לצערנו רואים כבר ניסיונות, מה יוצא ממשא ומתן לשלום עם הערבים, זה ערפאת עם האחרים, ולא לומדים, כן, ככלב שב על קיו, כך כסיל שב על יבלתו, אז עוד משהו דומה לכלב, פני הדור, מנהיגי הדור, כמו הכלב, ומה שצריך ללמוד מזה, הכל בתורה, והולכים בדרך התורה, אז הארץ, השם נותן לנו את הארץ לרשתה, וישבתה בה בלי בעיות, בלי צרות, ואז נזכה משיח השם, אפילו פעמיים, לא איך משיח בן יעקב, בן יוסף ומשיח בן דוד. כן, לימוד חשוב, ונקווה שנכיר בחשיבות התורה, שרק דרך התורה תקבע מה לעשות, גדולי תורה החליטו, ולא המוני עם שיגידו לרבנים מה לעשות, שיגידו אפילו ראש הממשלה, שרים מה לעשות, אלא הכל בדרך התורה והקדושה, ורק אז נזכה לארץ אשר השם אלוקינו נותן לך, ונזכה למשיח, משיחים ברב ימינו, אמן.